סימן נ"א, סעיף א', ישנם כמה וכמה דברים, חמישה דברים, שהם צריכים דווקא להיות בעשרה. קדיש, קדושה, בורחו, נשיא הסקפיים וקרי הסטוירו. הם צריכים להיות בעשרה אנשים גדולים, שהביאו שתי שערות, לא נשים, ובני דת. כתוב בשולחון אורוך, כתוב במשנה ברורה, שטוב למעט בקדישים, לא טוב להרבות באמירת קדיש. עוד כתוב במשנה ברורה שאדם חייב לומר בכל יום שבע קדישים, שבע פעמים קדיש, שנאמר שבע ביום איללתיך. מי הם אותם שבע קדישים שצריך לומר? חצי קדיש שאחרי פסוק דזמרו, חצי קדיש אחרי 18, קדיש תסקבל שאחרי ובוא לציון, קדיש שאחרי עולינו, זה כבר ארבעה קדישים, עוד חצי קדיש שלפני תפילת מנחה, שלפני 18 של מנחה, עוד קדיש תסקבל שאחרי מנחה, זה כבר שש, וקדיש שביעי זה לפני 18 של תפילת מעריב. קדיש תסקבל של אחרי מעריב הוא לא מהשבע קדישים שצריך לומר בכל יום. כתוב במשנה ברורה מביא נידון, מה הדין באופן כזה שאדם אמר פסוקי דזמרו ואז לא היו עשרה בבית הכנסת, או אדם אמר אשרי של מנחה ואז לא היו עשרה בבית הכנסת, והתאספו עשרה רק אחרי שהוא גמר את אשרי, או רק אחרי שהוא הגיע להשתבח. האם אפשר לומר אז קדיש, כיוון שלא היו עשרה בשעת פסוקי דזמרו, שאי אפשר לומר אז קדיש? המשנה ברורה מביא בזה מחלוקת. המשנה ברורה מביא שטוב לומר ג' פסוקים בין אשרי ל-18 של מנחה, ואז הוא יאמר קדיש בעשרה. עוד המשנה ברורה מביא כאן נידון, מה קורה כששני אנשים אומרים קדיש, והם לא אומרים את זה ממש בשווה, אלא יש הבדל ביניהם, הוא אומר קצת יותר מהר, הוא אומר קצת יותר לאט, הוא אוחז קדימה יותר, הוא אוחז אחורה יותר. אז המשנה ברורה מביא שאם ההפרש ביניהם הוא פחות מכדי דיבור, אז הדין הוא שיאמר עומן אחד, וזה עולה על שתיהם. אבל אם ההפרש ביניהם הוא יותר מכדי דיבור, אז שיענה עומן על כל קדיש וקדיש. הרבה פעמים זה קורה בבית הכנסת, שיש שני אבלים, שני יתומים שאומרים קדיש, ויש הבדל ביניהם. אז עכשיו, אז על זה כתוב כאן המשנה ברורה, שאם הם תוך כדי דיבור אחד של השני, אז עומן אחד מספיק לשתיהם. אבל אם יש הבדל של יותר מכדי דיבור, יענה עומן על כל אחד ואחד. המשנה ברורה מביא בשם החכם צבי נידון, מה הדין, האם אדם שנוצר בספר היצירה, האם הוא ראוי להצטרף לעשרה למניין או לא? מובא כאן בהערה במשנה ברורה של דיר שמובא בשם החזון איש, שקרוב הדבר שאין לו, החזון איש אומר שאין לו בכלל זכויות של ישראל, אין לו זכויות, הוא לא נחשב ליהודי, וקרוב הדבר שאין לו זכויות של אדם, הוא לא נחשב לבן אדם, אדם שהורג אותו לא עובר על לא יסיר רצח. ובסעיף ב' נלמד בעזרת השם, שאם התחיל חזו הששץ או התחיל קדוש שהיו עשרה, ובמשך החזו הששץ יצאו חלק מהעשרה, הדין הוא שיכול לגמור את כל ה-18. הוא יכול לגמור 18, הוא יכול לגמור קדוש, יכול להגיד אלוהינו ואלוהי אבותינו ברוכינו בברוך המשולשת, הוא יכול להגיד אפילו חצי קדיש של אחרי 18, ואפילו קדיש תסקבל שאחרי ובוא לציון, על סמך העשרה שהיו בהתחלה. מכיוון שכאשר הוא התחיל את חזו הששץ, היו כאן עשרה, הוא יכול לגמור את ה-18, פלוס חצי קדיש וקדיש תסקבל. אבל אסור לו להתחיל נושא חדש. הוא לא יכול להתחיל נושא חדש. נלמד בעזרת השם בשיעור הבא, שאת הקריאת התורה הוא כבר לא יכול להתחיל. כי זה כבר משהו שונה, זה משהו נפרד. אותו דבר, אם היו ביועצרור היו עשרה, ולקראת 18 אין עשרה, הוא לא יכול להתחיל את ה-18. הוא לא יכול, כיוון שעכשיו אין עשרה, להתחיל, להמשיך את הנושא שבו הוא מחזיק עכשיו, זה הוא יכול. להתחיל נושא חדש, זה הוא לא יכול. כתוב ברמו, שמי שעוזב באמצע, עליו נאמר, אוי זווי השם איכלו. אם החזן התחיל חזור הששץ, ויש עשרה מצומצמים, ואחד ממזב באמצע, לפני שהוא גמר את חזור הששץ, עליו נאמר, אוי זווי השם איכלו. המשנה ברורה אומר שאם הוא עוזב לפני העניין הבא, אז הוא לא בכלל הכללה הזאת של אוי זווי השם איכלו. אבל אם הוא בתוך העניין, והחזן ממשיך על סמך מה שבהתחלה היו עשרה, עליו נאמר אוי זווי השם איכלו.
יש נידון מה הדין באשרי של מנחה אם היו עשרה, אם אפשר אחר כך לומר את החצי קדיש. הנקרא בפנים את השולחון אורך בסעיף ב' אם יתחיל לא יימר קדיש או יקדושה בעשרה. בשעה שהוא יתחיל לומר את הקדיש או את הקדושה, המשנה ברורה אומר שהוא הדין, אם הוא יתחיל אפילו חזור השרץ לבד זה כבר מספיק. אם היו עשרה ויצאו מקצתם גומרים אותו הקדיש או אותה הקדושה שהתחיל, והוא שנשתיירו רובן, רק אם נשתיירו רובן, אבל אם גם רובן לא נשתיירו הוא לא יכול לגמור. ומכל מקום אווירה היא לצאת, ועליהם נאמר ואוי זווה השם יכלו. אבל אם נשארו יוד מותר לצאת, אם גם כאשר הוא יצא אז ישארו עשרה, אז הוא יכול לצאת. אם התחיל באובויס ויוצאו מקצוע שם גוימר אפילו קדושה, אם הוא התחיל חזור הששץ והיו עשרה, ואחר כך יצאו חלק מהעשרה, הוא יכול לגמור את כל חזור הששץ כולל קדושה. ואם יצאו מקצתם לאחר שהתחילו להתפלל ליועצר, לא יתחיל השץ להתפלל לתפילה בכל רם. אם בשעה שאמרו יועצר היו עשרה, אבל אחר כך יצאו, אז חזור הששץ הוא כבר לא יכול להגיד, כי צריך שבשעת ההתחלה יהיו עשרה.